מבארים חמץ לפני פסח, במיוחד שאפשר למכור את החמץ ואיך מבאר... מבארים חמץ השנה. קודם כל, לבאר חמץ זו מצווה מן התורה. התורה אומרת, תשביתו שאור מבתיכם, לא ייראה לך חמץ, לא יימצא. התורה כל כך מזהירה בדברים הללו, ואומרת שחמץ צריך בל ייראה, בל יימצא בבית, ואתה מצווה להשבית. זאת אומרת, צריכים לבאר. כשאני מוכר את החמץ, אז אני עושה פעולה שהיא בסופו של דבר מאפשרת לי לא לעבור על איסור, כי החמץ שנמצא הוא לא שלי, והחמץ נמצא במקום שמוזכר ומוכר לנוכרי, אבל הפסדתי את המצווה, מצוות עשה מן התורה, תשביתו שעור מבתיכם. ולא כדאי להפסיד מצווה, ולכן אני מבאר את החמץ. אז חכם עיני בראשו, אנחנו היום שבועיים לפני, אז מתארגנים בשבועיים הללו. מתארגנים שלא יישאר הרבה חמץ לבוקר של ערב שבת, כי השאלה שלך מאוד נכונה, השנה ערב פסח הוא יום שבת, ובשבת לא מבארים, לא תבערו אש, בכל מושבותיכם ביום השבת, שוב פרשת השבוע שלנו. זאת אומרת, יום שישי בבוקר אנחנו נבאר כמו בכל ערב פסח, נבאר את החמץ, נדליק אש ונשרוף ונבאר. זה יקרה בעזרת השם ביום שישי שאחרי... שנמצא לפני ערב פסח. באפס... אפשר להשאיר לליל שבת, לשבת בבוקר, אפשר להשאיר חמץ ולאכול עד סוף זמן איסור האכילה. אני מציע, אם כבר, להשתמש בפיתות שהן לא מותירות פירורים, mm -hmm. כי לחם עם פירורים יהיה קשה יותר להתגבר על זה אחר כך. ולבער את החמץ ביום שישי, לומר את הביטול של החמץ, ולהיכנס לפסח בטהרה ובשמחה.